יאללה, מעולה. טוב, אז שלום לכולם, שמי שירן, אני קצינת הסברה מנפת גליל מערבי, אני אפריד לכם. שירן, אני קצינת הסברה מנפת גליל מערבי, שזה בעצם הנפה שאחראית על הגזרה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. אני מילואימניקית, גויסתי בצו 8. לפני הכל, בגלל שאני מניחה שכולכם מכירים את האירועים האחרונים, אז יש גדוד שפרס פה, הגדוד עוזב, אנחנו יודעים. פיקוד העורף מכיר את הנושא הזה, אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים לתגבר בכוחות רלוונטיים, אבל כמו שאתם יודעים כרגע, לא שומעים? אני מדריכה, יש לי כאילו איזה קילומטראז' של איזה 10 שנים, 15 שנה בערך, משהו כזה, אף פעם לא אמרו לי שלא שומעים אותי. זה כאילו, זה פעם ראשונה. ממש, זה היה נורא מיוחד. אני לא אשכח את ההדרכה הזו. טוב, אנחנו הולכים לדבר היום על שני נושאים, או על שני איומים, יותר נכון. אנחנו נדבר על האיום של ירי של טילים ורקטות, ירי תלול מסלול, ואנחנו נדבר על הנושא של חדירת כלי טיס עוין, אוקיי? על מה לא נדבר? אנחנו לא נדבר על חדירת מחבלים. למה? כי אני מפיקוד העורף, וזה לא תחום ההתמחות שלי. יש לכם פה בסביבה מספיק אנשים שמכירים ויודעים איך לתפעל אירועים מהסוג הזה, והם הגורם הנכון לשאול את השאלות. אני לא זו שמתעסקת בנושא. אני כן אתן דגשים מאוד ספציפיים לשימוש בנשק, כי יש המון נשקים כרגע במרחב האזרחי, ויש לפיקוד העורף מה לומר ספציפית על זה, אבל ככלל אנחנו נדבר בדיוק על שני האיומים שאליהם התייחסתי. אנחנו נחלק בעצם את הדברים, אני אחלק את הדברים שאני מדברת עליהם, על מה אנחנו עושים היום במצב שהוא של שגרה, איך אנחנו נערכים, איך אנחנו מזהים שאנחנו בתוך אותו מצב, ומה עושים במצב חירום. זה בעצם החלוקה מבחינת על מה שאנחנו נדבר. אז בשגרה, מה מצופה שבן אדם יעשה בשגרה כדי להיערך לחירום מהסוג הזה? פעם אחת הוא ידאג לציוד לשעת חירום שיהיה לו בבית, ופעם שנייה הוא יכין סוג של תוכנית חירום משפחתית. מבחינת הציוד שאנחנו מצפים שיהיה בבית, בכל בית, אנחנו מצפים שיהיו מים ומזון יבש בכל בית, וכאן זה דגש חשוב. מדינת ישראל לא צופה חוסר. אין צורך לצבור בבתים אוכל או מים. שישייה, 2 שישיות מים בכניסה למרחב המוגן, זה מספיק. כמה קונסרבים, לא לאגור אוכל. אין בזה תועלת. אנא מכם, זה מיותר, באמת. אז זה דבר ראשון. בנוסף, מסמכים חשובים. אם זה צילום של תעודת זהות רישיון, צילום של מי שמחזיק במרשמים לתרופות כרוניות, אז העתק פיזי, לא רק לסמוך על זה שיש את זה באפליקציה. כל הנושא של מזומן, אתם זוכרים, זה הנייר הזה? קצת מזומן שיהיה לנו בצד, כי אנחנו יודעים שכנראה גם זה לא יעבוד, כל הדברים מהסוג הזה. ערכת עזרה ראשונה, היום כמעט בכל רכב יש את הדבר הזה, אפשר לקנות את זה בשקלים בודדים בסופר פארם או אפילו בתחנות דלק, כמה פלסטרים, חומר חיטוי וחומרי חבישה. דברים שמאפיינים את אותו בית, משפחה דתית רוצה שיהיה לה כמה דברים שהם קשורים לדת שיהיה בבית, מכל דת שהיא יכולה להחזיק. איפה שיש ילדים קטנים, סיר, אפילו הכי בסיסי, סיר שיהיה במרחב המוגן, מוצצים, כל אחד עם המאפיינים שלו. אלה הדברים העיקריים שאנחנו צריכים שיהיו במרחב המוגן, כדאי לדאוג להם כבר היום. מעבר לזה שאנחנו דואגים לזה שיהיה לנו את הציוד הנכון, אנחנו גם צריכים לדעת מה צריך לעשות. וכאן אנחנו מדברים על תוכנית חירום משפחתית, על לבוא ולדבר את המצב חירום בצורה, בוא נאמר, שקולה והגיונית, ומה צריך לעשות. הורים לילדים, לדבר עם הילדים על זה שאנחנו כרגע במצב שהוא קצת מסוכן. שוב, בלי פרשנות ובלי אובר מידע ובלי דברים גרפיים מדי. כן, כרגע המצב הוא קצת מסוכן. כן, המדינה שלנו יודעת להטריע כשקורה משהו מסוכן. אתה בבית שלך, אתה בטוח. אמא, אבא, דודה, דוד, סבתא, שומרים עליך. אנחנו כאן בשבילך.
מה צריך לעשות? אם אתה שומע אזעקה, התפקיד שלך זה לקחת את האח הקטן ולתת לו יד וללכת לממ"ד. ממש תפקידים שאפשר לחלק בין אנשים. יצאתם מהיישוב, לתרגל איתם, להרים טלפון. טוב, אני יצאתי מהיישוב. אם עכשיו יש אזעקה, מה אתה עושה? ואין לך דרך ליצור איתי קשר. אין כרגע תקשורת. למי אתה פונה? מי המבוגר האחראי שנמצא כרגע ביישוב שאני יכול לדבר איתו, אם אני פה? כל מיני דברים מהסוג הזה שצריך כבר היום לדבר עליהם רגע בתור משפחה, לדעת להכין את הילדים שלנו לזה, לסיטואציה שיכולה לקרות שאני נמצאת מחוץ ליישוב והילדים שלי בבית. לתת להם את הכלים הנכונים להתמודד עם זה. בסופו של דבר זה ברור לנו שמצב חירום מאופיין בחוסר ודאות. אנחנו יכולים לתת כלים לילדים שלנו וגם לנו, שיצמצמו את תחושת חוסר הוודאות, מעצם העובדה שאני יודעת מה אני צריכה לעשות. יש לי ילדה בת 7, הילדה שלי יודעת איך בוחרים מרחב מוגן. היא הלכה לחברה והיא הסבירה לה בבית שלה, טוב, לא פה זה ככה ופה את עושה ככה, זה נורא חשוב לבוא ולדבר על זה עם הילדים, זה נותן להם תחושת מסוגלות, הם מרגישים שהם יכולים להתמודד עם המצב. זה בהקשר של תוכנית חירום משפחתית. אז אמרנו, לדבר עם הילדים, בלי פרשנות, בצורה מאוד מותאמת גיל, ולתת להם בעיקר כלים, וגם לתרגל אותם. גם אם זה לא תרגול שהוא תרגול פיזי, אלא ממש מחשבתי כזה, לעשות עם הילדים ממש תרגול של מה צריך לעשות, או באופן כללי, בבתים, מה צריך לעשות. זה מה שאנחנו מצפים שהאזרח בסופו של יום יעשה בשגרה. בהקשר של הכנת המרחב המוגן לשעת חירום. בשבוע האחרון אנחנו רואים מגמה שבה הרבה מאוד אנשים עושים אלתורים שונים כדי לייצר נעילה לממ"ד. אם זה כל מיני קורות עץ או אלתורים שמפרקים חלק מהידית, כלי אינסטלציה שפתאום מכניסים אותם פנימה. יש לנו 4 מקרים שאנחנו כבר מכירים של אנשים שהיו במרחב מוגן ונשארו שם במשך זמן הרבה יותר ארוך ממה שהיה צריך כי הם לא יכלו לצאת. נפצעו בתוך המרחב המוגן, הגיעו כוחות ההצלה, באו להוציא אותם ואי אפשר היה להוציא אותם. היה צריך להביא כלים הידראוליים בשביל להוציא את האנשים והפציעה שהם סבלו ממנה החמירה כתוצאה מהדבר הזה. פיקוד העורף ממליץ שלא לעשות את זה, צריך לזכור. הממ"ד שלנו מיועד להגן עלינו מפני ירי, רקטות וטילים. הוא מיועד להגן מפני נפץ, מפני הדף. הצירים הם בכלל בחוץ. הצירים של הדלת הם ממוקמים בחוץ. אוקיי? ולכן האלתורים האלה יכולים בסופו של יום לפגוע באזרח. צריך לקחת את זה בחשבון ולהגיד את זה ולדעת, מי שעושה את הדברים האלה, לדעת שיש לדבר הזה גם מחיר בסופו של דבר. אז זה בהקשר של ההכנה של הבית שלנו. נעבור לשלב הבא, איך אני בכלל מזהה שאני נמצאת במצב חירום, אז אני מניחה שזה לא יחדש לכם, שהדרך שלנו לזהות שהמדינה תתריע שיש ירי של טילים ורקטות, או שיש חדירת כלי טיס עוין, זה אזעקה עולה ויורדת. יום רביעי כולנו שמענו את האזעקה שעולה ויורדת, עד כמה שידוע לי פה לא היה איזשהו פער של כיסוי, אתם לא העליתם. לא היה פער של כיסוי. שמעתם את האזעקה כמו שצריך, אין פער כיסוי ביישוב, נכון? מעולה. אז אני רוצה להגיד מילה וחצי על הנושא של צופרים. צופר ברמה החוקית מיועד לתת התראה לאנשים שנמצאים מחוץ לבית. היה ותושבים אומרים, אני בבית ואני לא שומע את האזעקה, מספיק חזק, זה בסדר, יש התראה משלימה שאמורה לתת לזה מענה. אוקיי? פיקוד העורף לא יגביר את הצפירה או את הצופרים, את מערך הצופרים, על בסיס, בהתבסס על זה שאנשים שנמצאים בבית אומרים שהם לא שומעים טוב את הצפירה. מה כן? יש פה מישהו שעדיין לא הוריד את האפליקציה של פיקוד העורף? אז עכשיו זה הזמן. אתה עושה את זה תוך כדי שאנחנו מדברים, נכון? ברור. אפליקציית פיקוד העורף מטריעה בפני מצבי חירום שדורשים בעצם אזעקה עולה ויורדת. דגש לגבי האפליקציה. האפליקציה עובדת על איכון. עם זאת, יש לנו המון כוחות שפזורים היום בשטח, וצה"ל משתמש במשבשי GPS כחלק מהפעילות השוטפת שלו. אי לכך, מה שמצופה מהאזרח לעשות זה להגדיר ידנית בתוך האפליקציה את אזורי העניין. היישוב שאני גרה בו, איפה שאני עובדת, המקומות העיקריים שאני מסתובבת בהם. ואז האפליקציה תדע להתריע, גם אם היא לא מאכנת את המיקום שלי. זה מאוד חשוב. עוד פעם? אם יש תושבים באשכול שמתקשים להגדיר, יש לזה מענה ביישוב.
אצל? אצל גיל החורש? אוקיי. מי שמתקשה להגדיר את האזורי עניין בתוך האפליקציה יכול לפנות לגיל החורש, היא יכולה לעזור, היא תעזור בשמחה, בכל שעות היום, תמיד זמינה, אוקיי? מעולה. אז האפליקציה זה המענה המשלים הראשון. המענה המשלים השני, האתר של פיקוד העורף. אתר פיקוד העורף, אפשר להשאיר אותו בבית על מחשב נייח, או נייד, לא משנה, והוא עדיין יתריע. אפשר להגדיר שם גם כן את האזורים שאנחנו נרצה לשמוע צפירה, והאתר יתריע ברגע שיש צפירה. דבר שלישי, ויש כאן אוכלוסייה שהיא שומרת שבת. בשבתות אנחנו מפעילים את הגל השקט, בשבתות וחגים שלא נצטרך. אנחנו מפעילים את הגל השקט, קיבלתם התראה בשבת שעברה? כאילו קיבלתם את ההודעה? יצא אליכם מהיישוב? אנחנו מוציאים בכל חמישי, השבת כן. הודעה הגיעה, כן, שלא נצטרך, אבל בחמישי אנחנו הוצאנו הסברה, ואמרנו בדיוק מהם התדרים של הגל השקט. זה בעצם גל שהוא שקט, בגלל זה קוראים לו גל שקט, ורק כשיש התראה זה משמיע צפירה, וזה גם אומר מה האזורים הרלוונטיים. אבל אז אני אשמע פה את כל התראות. תשמע גם את ההתראות של העוטף. לא, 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 יש תדרים שהם מקומיים, ממש לא. התדרים הם מקומיים, הם לפי מיקומים. זה נכון שזה יותר גדול מאזור הצפירה שלך, זה לא כל הארץ, אוקיי? את אומרת שאתם העברתם איזה מידע לגבי התדרים של הזה, אז אני בצוות הדוברות של צחי ולא קיבלתי את המידע הזה, אני אספתי את המידע על התדרים של הגל השקט מכלי התקשורת. אוקיי. את מחוברת לדינה? איזו דינה? דינה מהמועצה, מנהלת מכלול מידע לציבור של המועצה. אני חושבת שכן, בכל הקבוצות האפשריות של המועצה. אז דינה הוציאה את זה ביום חמישי בוודאות. איך אני יודעת? אני ראיתי את זה בקבוצה של ה... אז אני אוודא שאני מחוברת לדינה הנכונה. אוקיי, בסדר? כי זה יצא. זה יצא בוודאות. זה לגבי הנושא של התראה משלימה. אז כאמור, יש את הצופרים בחוץ, בבית יש לנו את האפליקציה, כי כולנו הורדנו, בדיוק. יש לנו את אתר פיקוד העורף ויש לנו גם את אמצעי התקשורת. כמו שאתם יודעים, היום לפי החוק, ערוצי התקשורת הגדולים מחויבים להציג את ההתראות ברגע שיש אזעקה איפשהו, אוקיי? מה זמן ההתראה פה באשחר? 60 שניות, מעולה. מי שעובד מחוץ ליישוב, שזה כנראה רובכם, צריך לדעת גם מה זמן ההתראה במקום העבודה שלו, אוקיי? כשמדברים עם הילדים צריך מעבר ללהגיד איפה נמצא המקום הבטוח, להגיד גם תוך כמה זמן מגיעים לשם. דקה זה המקסימום, כמו שאתם מבינים, כן? ברגע שנשמעת אזעקה, מצופה מהאזרח להגיע ולהסתגר תוך דקה במרחב מוגן. זה מה שקורה בזמן, ככה בעצם אני מזהה שאני נמצאת בתוך מצב חירום. עכשיו בואו נדבר על מה אני עושה כשאני שומעת אזעקה. אז גם כאן ההנחיות הן חופפות בשני המקרים, גם בירי תלול מסלול וגם בחדירת כלי טיס עוין. אני הולכת למרחב הכי מוגן שיש. ושוב, אנחנו מבינים שאנחנו לא מדברים על אוטופיה, אנחנו נלך למרחב שהוא הכי מוגן שיש, בזמן הנתון, במקרה שלכם, בדקה. אוקיי? אם אני בבית ויש לי ממ"ד, מרחב מוגן דירתי, אז כמובן שאני אגש למרחב המוגן הדירתי, אני אסגור את הדלת, ואני אשאר שם עם כל בני הבית. לכמה זמן? 10 דקות, אם זה ירי תלול מסלול. אוקיי? נשארת בממ"ד ויוצאת אחרי 10 דקות, שוב, במצב של ירי. אם אין לי ממ"ד ויש לי מקלט נגיש, בבנייה הישנה יותר, יש מקלטים שהם מקלטים פרטיים, הם של הבית. זה מבחינתי ממ"ד לכל דבר ועניין, כי אתם אמורים להיות מסוגלים ברוב המקרים להגיע אליו תוך דקה. מעבר לזה יש גם מקלטים ציבוריים. יש פה מקלטים ציבוריים ביישוב? אוקיי. אז מקלט ציבורי רלוונטי רק אם אפשר להגיע אליו תוך דקה. עכשיו, לא לתרגל זה שאני הולכת בנחת שלי כאילו תוך דקה למקלט. צריך לקחת בחשבון שכשיוצאים למקלט עוזבים את הבית. אז לוקחים את הילדים, הבן אדם שהולך הכי לאט צריך להספיק להגיע תוך דקה. אוקיי? צריך לקחת את זה בחשבון שכנראה ניקח איתנו איזה משהו, ננעל את הבית, כל הדברים האלה יקרו. אז כשאנחנו בוחרים את המרחב המוגן, צריך לקחת בחשבון איזושהי הערכה מחמירה על הדבר הזה. ואם אנחנו לא בטוחים שנגיע למקלט בתוך דקה, אנחנו נבחר במרחב אחר. מה האפשרויות שלנו? בבתים שהם ממספר מפלסים, אנחנו נבחר בחדר פנימי, שהוא לא במפלס הגבוה של הבית, אוקיי? זאת אומרת, קומה אחת מתחת למפלס הגבוה, אם אפשר. אם לא, וזה בית של מפלס אחד,
אז אנחנו נבחר את החדר הפנימי ביותר. מה זה החדר הפנימי ביותר מבחינתנו? מינימום קירות חיצוניים, מינימום חלונות ופתחים. שימו לב, מינימום. ברור שאף אחד לא יכול להגיע לאיזה מקום נורא נורא מוגן, ולכן אנחנו אומרים שזה הכי מוגן שיש לנו באותו רגע. אנחנו לא נבחר בשירותים, מקלחות, מקומות שיש בהם עריכים, קרמיקה שיכולים לעוף עלינו. אנחנו לא נבחר מקומות שיש בהם קירות זכוכית מסוגים שונים. אוקיי? המרחב שהוא בעצם הכי מוגן בתוך הבית. גם שם אנחנו נשהה במשך 10 דקות, אם מדובר בירי טילים. אם מדובר באיום של כלי טיס עוין שחדר, השהות תהיה עד שקיבלנו התראה שאפשר לצאת. או באפליקציית פיקוד העורף, או באמצעי התקשורת. לא יוצאים אחרי 10 דקות, אם מדובר בכלי טיס עוין. איך אני יכולה לדעת אם זה, איזה מהמקרים זה? באפליקציה זה ממש כתוב. זה כתוב, גם בטלוויזיה יהיה כתוב. זה לא יהיה רק אזעקה, יהיה ממש כתוב, חשד לחדירת כלי טיס עוין. אם אני נמצאת בחוץ, ויש עכשיו אזעקה, אם אני יכולה להיכנס למבנה, כמובן שאני נכנסת למבנה. היה ואני לא יכולה להיכנס למבנה, אני מחפשת את הנקודה הכי נמוכה שיש לי, שוכבת על הארץ ומגנה על הראש עם הידיים. למשך 10 דקות, או עד שמשחררים אותי מהמיגון, אוקיי? צריך לזכור שכשרקטה או טיל מתפוצצים, כל העדף מעיף את הרסיסים בצורה של פטריה, כלפי מעלה. ולכן ככל שאני במקום נמוך יותר, הסיכוי שלי להיפגע נמוך יותר. ולכן שוכבים על הקרקע, מגנים על הראש עם הידיים ומחכים כך או 10 דקות או עד ששחררו אותי ממיגון. אם אני נמצאת ברכב, מחבת הרכב, אני אוהבת לעשות את התנועה הזאת, אבל זה ברוב הרכבים כבר זה, מדוממת מנוע, יוצאת מהרכב, מתרחקת ממנו מעט ושוכבת על הרצפה עם הידיים על הראש, לא על הכביש, בסדר? חשוב, במקום בטוח. היה ויש לי אפשרות לרדת לתעלה בצד הכביש, אני אעשה את זה. כמה שיותר נמוך, יותר טוב לנו. לא לשהות ברכב בזמן אירוע, לא לחשוב שזה הפתרון הטוב, כי יש סכנת התלקחות, יש סכנה של רסיסים, יש מקרים משומר חומות מזעזעים של דברים שקרו עם רכבים, אנא מכם, לא להישאר ברכבים. הדגש היחיד או המקרה היחיד שבו רכב נשאר עם הנוסעים, זה אם מדובר בתחבורה ציבורית. אוטובוס, אם עכשיו יש אזעקה, הנהג עוצר, פותח את הדלתות והנוסעים נדרשים לרדת מתחת לקו חלונות, זה נכון גם לרכבת, אוקיי? אין כזה דבר, סיטואציה שעושים את זה ברכב פרטי. כן. נכון, אם אתה במצב מסכן חיים ואין לך אפשרות לעצור בצורה בטוחה, אז להמשיך בנסיעה. זה לא מיטבי, אבל שוב אנחנו מדברים על הכי מוגן שיש. איזה שהן שאלות? כן. אין מה? אין קליטה, נכון? נכון? רדיו, טרנזיסטור. את יודעת שזו תעשייה שפורחת בשבוע האחרון. כל כהן סנטר, אספקה טכנית למיניהם, מוכרים את זה, וזה עבד פעם, אין סיבה שזה לא יעבוד עכשיו, וזה הפתרון הכי טוב שיש להציע. עוד איזה שהן שאלות על הנושא הזה? טוב, אז מילה וחצי על נושא של נשקים במרחב. כמו שבטח כולכם יודעים, יש דרישה לנשקים, יש המון נשקים שמסתובבים במרחב. יש כמה דברים שאני רוצה להגיד על הנושא. אחד, כוחות הביטחון, הדבר העיקרי שמעסיק את כוחות הביטחון היום, בגלל הדבר הזה, זה חשש מדוץ. הפחד, או בוא נאמר ככה, כבר היו לנו אירועי דוץ, שלשמחתנו לא נגמרו באבדות בנפש. כל מי שמחזיק בנשק, אנא מכם, להיות מסומנים. מסומנים, אוקיי? דבר ראשון, חילקתם לכולם כובעים וכולי. מעולה, מהמם. אז קודם כל להיות מסומנים, ושתיים, לזכור שיש לכל אירוע מפקד, אוקיי? לפעול על פי הנחיות. אם לא אמרו לכם שמחסנית צריכה להיות בהכנס, שלא תהיה בהכנס אם לא צריך. לנהוג בשיקול דעת. יש לנו הרבה אוכלוסייה כרגע שחותמת על נשקים, לא כולם מיומנים ביותר. בבקשה, לפעול בשיקול דעת, הדבר הזה מסוכן.
עוד שאלות? יופי. אז תודה רבה. דיברתי עד עכשיו על זה. מה אמרתי על זה? אמרתי ההבדל היחיד בין הנושא של כלי טיס עוין לבין ירי טילים, זה שאנחנו לא משתחררים תוך 10 דקות, אלא נשארים בתוך המרחב המוגן עד לשחרור. ההנחיה היא אותה הנחיה, הסתגרות. מעולה. המצגת שלא הוצגה נמצאת אצל אריק, הוא תכף ישלח אותה לכולכם. נכון? מעולה. תודה רבה.